לילה את מותחת את הצוואר שלי עם סלוטפ, ובאף... מה זאת אומרת? מותחת אותו ללמעלה בצורה כזאת. כמה ניתוחים כבר עברת? אז מה זה משנה אם זה טבעי או לא טבעי? זה יפה. מזל טוב, נולד לך סנטר. מה שלא עושה הטבע, עושה דוקטור. יכול להיות שמשהו בניתוחים גם גרם לזה שיש לך קצת פחות הבאות? בגובה העיניים, הערב.